שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-24 באוקטובר 2015, יום שבת. תראו, בעיקרון, בימים האחרונים אנחנו ככה חווים צמידות בין יופיטר לבין ונוס, שבעיקרון היא נהדרת לסיטואציות חברתיות. היא מגבירה כימיה, היא מגבירה הרמוניה, והיא מגבירה התלהבות באופן כללי. אנחנו רק צריכים לשים לב לא להיות יותר מדי אקסטרווגנדים ויותר ענבים. אבל דווקא היום, כשהירח בדגים והשמש בדיוק עברה לעקרב, אנחנו חייבים לחשוב טוב לפני שאנחנו מחליטים מה אנחנו עושים. ולפני שאנחנו מחליטים לתוך איזה סיטואציות חברתיות אנחנו נכנסים היום, כי אנחנו יכולים דווקא היום להרגיש פחות נוח בסיטואציות חברתיות, ואם אנחנו כן נכנסים לכאלו, אז כדאי שהם יהיו אותנטיות עבורנו, שאנחנו באמת נרצה להיות שם, לא סתם נסחף לתוכם. חשוב שאנחנו נזכור שהיום מאגרי הסבלנות שלנו, ותשומת הלב שלנו, והאנרגיה שלנו מוגבלים. וזה מאוד מאוד חשוב עם מי אתם מתרועעים היום, וחשוב שתבחרו שזאת תהיה חברה בריאה, גם רגשית, גם מנטלית וגם גופנית. לא טוב להסתובב היום בחברת אנשים שצורכים איזשהם חומרים משני תודעה כמו אלכוהול או סמים, למשל. אני מקווה שיהיה לנו יום כיפי מאוד, גם בלי חומרים משני תודעה, ושיתחיל לנו שבוע טוב. אני אראה אתכם מחר. בועז פיילר, להתראות.